שהחוסן שלנו מאוד מאוד התעצם, בשיחות שהיו לי גם כאן, וגם שאני פוגשת אנשים, גם מהצפון, רובם מדברים על כך שהם מוכנים לספוג ולהכיל את מה שקורה בצפון, וגם להיות מחוץ לביתם. בצפון. נכון, לא, אני חושבת שזה... גם בדרום אני שומעת את האמירות האלה, גם ביהודה ושומרון אני שומעת את האמירות האלה. אנשים הבינו שאנחנו... אנשים, בסוף, הקצוות... זה רוב מדינת ישראל, זה שיש כאן את מדינת תל אביב, וגם בתל אביב אני שומעת אגב... טל, אני מוכן לשבת 3 חודשים, לדעת שמסיימים עם זה. זהו, רוב האנשים אומרים שהם פשוט רוצים שהאירוע הזה יסתיים בניצחון. אנחנו במשך שנים החלנו ושתקנו וספגנו, ואמרנו אולי הסדר מדיני ואולי יש עם מי לדבר. לא כולם כמובן, אבל היה כאן קבוצה שהובילה, קטר שמשך אותנו לכיוונים מאוד מאוד בעייתיים, והציבור התפקח בעקבות השבעה באוקטובר. רוב הציבור התפקח, ורוב הציבור מוכן לספוג. מסכים איתך לגמרי. ויש לו את החוסן, ויש לו את העוצמה, והוא מוכן לחכות ולהמתין בלבד שיהיה כאן ניצחון. ואם אתה מדבר על כך שגם נסראללה מחכה 5 שנים, ובמקביל אני שומעת כל מיני שעברים או ביטחוניסטים כאלה ואחרים שמדברים שצריך לחתור להסדר מדיני עכשיו וחושפים את כל הקלפים. אפשר לחתור להסדר מדיני, אבל למה אתם מספרים את זה לאויב שלנו?